איזה ליגה? טייק 200. לא משנה, לא אכפת לנו בכלל. היידה טורניר חב"ד! היידה, סגר בגבר. רגע, נעשה 600 צלולים. מוכנים? כן? מחר ב10 וחצי בסוכי עלי יש טורניר לחב"ד, יו אתה לא מבין. נעשה ממש בטוח, יהיה נדיר רצח, ניפגש בטורניר חבריה. אלף! אפילו לא, יאללה. זה טורניר. מדעי, עיינון, מירים, נתיבות, ישי, גרינברג, אני חני, חבריה אלף, הטורניר, יהיה ממש כיף. טורניר חב"ד, מי שלא בא חנון